מה קורה חברים? כאן ניב עם הערוץ החדש שלי, ז'ורנל גיימינג. טוב, יאללה, ליאם. זה חבר של ליאם, תכירו. הזמנתי. כן, מה קורה חברים? ניב, חשוב לציין, הסרטון הראשון של הערוץ. כן, זה הסרטון החדש והראשון של הערוץ, וכאילו, אני ממש מתרגש, וגם לליאם יש ערוץ. תקדם אותו, בבקשה. כן. קוראים לערוץ שלי ליאם דה גיימר 1, כאילו אתם יודעים, אתם רושמים את המספר 1. אז באמת, ערוץ מגניב לקלאש רויאל אם אתם אוהבים CSGO, רוקט ליג. אני מעלה פחות רוקט ליג ו-CSGO, אבל גם את זה אני אעלה. אני עוד לא התחלתי להעלות אותם. ובאמת, אם אתם רוצים ערוץ טוב לקלאש רויאל, אז גם תעשו סאב. וגם לניב יש אחלה ערוץ. יאללה, בוא, כן, שלי. קח את זה. טוב, אנחנו התחלנו רנקיד. שתדעו. כן, זה רנקיד. איזה נוב אני. אם אתם רוצים, אני אעלה גם סרטון של טיפים זה? מה יהיה? מה אתה רוצה? הצלתי. של טיפים לרוקט ליג. טוב, ליאם. אם זה גול, איי. לא, מה פתאום גול? גם ניב... אני חייב לחזור אחורה. מה? יש! היה לי לג מטורף. זה לא מבין. אוקיי, זה היה מוזר. וואי, מה אני עושה להם כאן? כל פעם שאני וניב מתחילים משחק ברוקט ליג, רושמים לנו שאנחנו סמרפרים. כן, אז בגלל זה אנחנו קוראים לנו סמרפרים תמיד. כן. הופ, ליאם, יש אמצע. איזה גול. יואו. לא! בסדר, היה טוב. איי. סליחה אם הלך לכם האוזן, פשוט עצמנתי. וואו. יש, הצלתי. נייס, קליר בול. ובכן, בבקשה, תנו סאב, לייק, ופשוט תהנו מהסרטונים ומהתוכן. רגע, לא, בטעות נתתי בוסט, אני לא מבין. וגם רק שתדעו, ניב מעלה גם סרטונים של CSGO. כן, אני אעלה בהמשך. ושל גם קלאש רויאל. לא מאמין, איזה דומה. הצלתי, הכל טוב. עשינו לעלות עכשיו של... מה יש לי? רציתי להעלות בפעם הראשונה סרטון של CSGO, אבל זה המון עבודה על ההתחלה, ואני רוצה לראות שהסרטון קצת, שהערוץ קצת... מה אתה עושה? זה לא אתה. אני רוצה לראות שהערוץ קצת מתקדם. וואי, איזה אפס אני. תמשיך לדבר. מה אני אעשה? זה קשה לדבר שאני משחק. יא חלאו, נו. הופ. ניב. הצלתי. אנחנו ממש לא משחקים כמו סמרפרים, לא יודע למה חושבים ככה. כן, תמיד חושבים שאנחנו משחקים כמו סמרפרים. הופה. ורציתי לעלות CSGO על ההתחלה, כאילו, בסרטון הראשון. אבל זה המון עבודה, כאילו. אני רוצה לראות את הערוץ קצת מתקדם, ורק אז אני אתחיל לעלות CSGO. כי באמת, לערוך קומפ וזה, זה המון עבודה. למרות שקלאש רויאל אני יכול גם לעלות לכם, וכל מיני. יש אמצע. אני הייתי רחוק. אז אני אשם. יואו. טוב. מה? שלך. רק תדעו, וואי. חכו, מה רצית להגיד אגוז? מה? כן אליי. רק שתדעו זה... נו, זה וואי. כן, היה לי ועוד ערוץ לפני כן. לא מאמין שאתם מכירים, כי לא היה לו יותר מדי סאבים, קוראים לזה קיק משהו, קיק רויאל? כן, קיק רויאל. קראו לו קיק רויאל, הערוץ לא הצליח, והוא פרש באמצע, אז הוא החליט לפתוח ערוץ חדש, והיום הוא חזר ליוטיוב. כן, כי הוא שכנע אותי, אבל בסדר, בואו תראו לי שזה באמת כאילו, עשיתי טוב שחזרתי. כן, אגוז, נעשה 2 משחקים, נכון? כן, 2 משחקים אנחנו נעשה היום. וואי, יו, אם זה גול. יואו, הוא הציל את זה בשנייה האחרונה. מה? איך אני עכשיו אשמע כמו הסקנים? מה תפוח אדמה? איזה פליי גרוע יצא לי. למה ניסית לעשות פליי? בכדור כאלה לא עושים פליי.
לא. אוי אוי. מה זה היה? יא. וואי, אני לא מאמין, איזה סתומים. קח את זה. תביא את זה. מה? לא, שים כבר. אין בוז שלך. גם לי אין בוסט. יש לי 50, אבל סוג של למה לא בוסט. לקחת בוסט? אוקיי. נו, מה? מה, איך הוא הקפיץ מעליי? וואי, זה קורה לי המון. כל שנייה מקפיצים עליו. ושמים גול. מה? אוי אוי אוי. שלי, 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 שלי. באמת, תפרגנו אותו בסאב בלייק, מגיע לו. וגם את הערוץ שלי אפשר, אם אשמח לסאב. כן, תעשו לו, זה ערוץ ממש טוב של קלאש רויאל. אם הוא יראה שזה מצליח עוד יותר, הוא אפילו יעלה גם של CSGO ורוקט ליג. זה ערוץ מתחיל, ניב שלי. זה ערוץ מתחיל, וואי. כן, קשה לדבר שאתה משחק. כן, זה מבלבל. יש לו 56 סאבים לערוץ שלי. בסרטון הראשון זה היה לפני 3 שבועות. עכשיו אני אשמע עוד פעם כמו זקנים. 3. לא נורא. וואי, איך ברח לי הכדור, אני לא מאמין. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? לא, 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 לא. רגע, רגע. מה? אני לא... ז'ורנל. חכה, אני אביא לך רמה מהז'ורנל, חכה. כן, ניב אומר הרבה ז'ורנל, כי קוראים לערוץ שלו ז'ורנל גיימינג. הנה גול מהז'ורנל. אוי אוי אוי. חשבנו על השם ביחד, הוא חשב על השם גיימינג, אני על השם ז'ורנל, החלטנו לשלב את זה. הנה, וואט. שים את זה כבר ינוב! אני לא יכול. הייתי מתחת לכדור, אני אומר לך. מתחת לכדור. זה גול. שואו. אני לא מאמין. איזה אפיק שלי. הנה. אני מביא לך הרמה מהז'ורנל. ענק אותי, זה ז'ורנל. קח. איזה ז'ורנל. איזה גול. וואו. אוקיי, זה היה משחק די קשה, אבל היה טוב. משחק טוב שלנו. וואו, איזה משחק. אוקיי. אנחנו רוצים להם שאנחנו סמרפרים, גאילה מחתירי. אני היום קיבלתי 105 בהכתבה באנגלית, 100. מה אתה מתלהב? וואו, איזה גלגלים יפים קיבלתי. יש, דיוויז'נס, פרוספקט 2. גם אני, לא מצליח להיות 3. אתה 2? אני הייתי, אבל ירדתי. יאללה, התחלתי עוד אחד, ככה בוא נפנק אתכם בעוד משחק. כן, נפנק אתכם. עוד משחק. ותגידו לי איך הייתי בסרטון, אם אתם רוצים תוכן, מה שאתם רוצים, באמת. לא אכפת לי וזה. זה גם רנקי, רק תדעו. אוקיי, אנחנו נגד חברים לפי ה-PM. כן, אחד ה-PM. מהם או השני לא ידוע. שלך. נם ג'רמי פה. הוא בא מאחורה עם בוסט, יופי. רגע, וואו. מה זה הפלאי הזה? פנדה די! וואי, הכלבה שלי עכשיו. הכלבה שלי מתחילה לנבוח. קוראים לה פנדה, יפה שלי. מי קורא לכלבה פנדה, אבל? כי היא דומה לדוב פנדה. כלבה או פנדה? היא דומה לדוב פנדה, אז אוי אוי. תציל את זה. מה? למה כולם מקפיצים עליך, הם מפגר? אתה חייב לראות מה הוא עשה. עכשיו תסתכל. שנייה. איך אני אמור לעצור את זה? זה לא אפשרי. אוקיי. תרשום להם שאנחנו סמרפרים. מה זה, אנחנו משחקים בול כמו סמרפרים. בטח. למי שלא יודע, שלא כאילו, לא מבין כל כך בשפת הגיימינג, כמו נגיד, סמרפרים זה כאילו... שפת החנונים, בוא נגדיל ככה. מה הקשר? לא צריך ש... למה אתה עושה? איזה... אוי, מה הלך פה? זה מישהו שהיה לו משתמש ממש טוב, הוא פתח עוד משתמש... לא נכון, לא מחייב. מה? הוא דחף אותי. בגללך, לא רק שאהבת אותי, גם גרמת לי להחטיא את הכדור, ואיזה פליי הוא דפק. אני לא מאמין על זה. מה אתה עושה? אני עושה? אתה דופק לי בלוקים. אתה דופק לי בלוקים. וואו, הופ. אני לא מאמין שזה פאקינג. מה זה, יש לו פיאט פונטו. סתכל, זה נראה כמו פיאט פונטו, אני לא צוחק.
מה לא, גול? לא, אתה לא תהרוס לי את הגול. אני באתי לעזור. אתה הרסת לי את הגול. אני? לא אתה מפגר. אה, המכונית הוורודה ההומו. רגע. טוב לי. אפיק סייב. זה אני חם היום בסייבים. אני חם לי. איזה כדור, יש אמצע. מה אתה עושה? מה, יא חתיכת עם איזה פלייט בציל, שונא היה מה? זה... בציל. וואו! אוי. צלתי. מה זה? נו, בוא רחוק. וואי, בפוקס הצלתי. מה אתה עושה, מה? אתה מבלבל אותי, יו, איזה גול. אל תיגע, באמא שלך, איזה מנהיג. יו. מאחורה, טוב. פצצתי מישהו. איך עברתי אותו. מה אתה עושה? אתה יכול להפקר, בטומטם. תן לאמצע, אבל אם כבר. כך. אוי. זה ככה? וואי. מה איזה אתה גנבת לי את הגול מקודם, אני גנבתי לך עכשיו. אוי. מדהים. לא, בטעות יצאתי, אני לא מאמין. באמת. לא, חשבתי להישאר פה ככה, לריב את המכות עם המכוניות. שמע, זה בולפיית פונטו, אני אומר לך. וואי. לא, שים את זה. אני לא מאמין. רגע, נסעתי הפוך בעצם. תצא את זה. מה אתה עושה, מה? אתה, תראה איפה היית באותו הזמן. כי נסעתי בטעות הפוך. התקעתי על הקיר. הם מובילים, רגע. עושה קול של רדיאטור. די להעיף אותי, מה הוא רוצה מכות. שמוני בתגובות לי המתחתן על האפיק סייבים שלך היום. כן, בטח. מה, אין לך זכות דיבור דבר, נתתי להם 2 אפיק סייבים. מה אתה עושה? איזה מטומטם אתה, העפת אותי. אני אהבתי אותך, אתה העפת אותי. אתה אותי. הנה, כאן דחפת אותי על הכדור. אתה דחפת אותי. הייתי יכול להזיל את זה באיזי. חרסת לי. ליאם, כבר עשינו מ-5-0 ל-5-5 פעם. אז יאללה, מה זה בשבילנו? בסדר, מה זה בשביל? העיקר שעשינו את המהפך. אלא יש דקה, תפקיע 2 שערים בדקה. מה אתה עושה? למה אתה לא בשער? אני בשער, יא דפוק. לא מה? אתם ראיתם את זה? הם יכולים לענות לך, כן. עכשיו הם עונים לך בדיוק. די. לא. לדבר בשפה נאותה. נאותה? שפה רעה זה לא טוב. נכון, זה מביא הרבה צורות בחיים. אל תעשו את זה. תתיח את הפסיים. לא אמרתי כלום, מה אתה רוצה? לא, אמרתי בכללי. אלי, משהו שכדור ייגע ברצפה. תרים אותו. זה מה שנקרא I believe I can fly. תן מכה. לא, תחזור את זה. זה יכול להיות גול, אני לא מאמין. ואז זה היה 3-2 ככה. עשינו כבר 2 משחקים? כן. לא שמתי לב. טוב חברים, תודה רבה שצפיתם, תרשמו לי מה היה, איך אהבתם, לא אהבתם, תעשו סאב ולייק. מה?
ולא לשכוח לתת לי סאב, באמת, משקיע מאוד בערוץ. נכון. גם נדיב. תמשיך לדבר. טוב, יאללה ביי.